בלחץ רותח מגיע המשחק האחרון של עונת 83. רק שנה עברה מתהילת הגביע, וזה משחק של לחיות או למות. אם יהוד מפסידה, היא יורדת ליגה. אם היה מישהו מספר לכם בתחילת העונה שביום המשחקים האחרון יעשו האלופה ומחזיקת הגביע על קיומן בליגה הלאומית, הייתם בוודאי פותרים אותו בחיוך צלחני. המגרש ביהוד כמרקחה, לכפר סבא האלופה יספיק טקו כדי לשרוד. וכמו בכל מה שקשור ליהוד, הדרמה מתחילה יומיים קודם, כשהקבוצה מתכנסת לאספה מכריעה בבית משפחת חתוקה. ביום שישי בוקר היה לי טיסה ב8 בבוקר, 7 בבוקר לאילת. אמרתי להם, אני נוסע, לא מעניין אותי, חייבים לי הרבה כסף, הם מזלזלים בי, לא באו, ואתה יודע, רציתי לפחות שילטפו אותי, שאני מאוד רגיש בדברים. ואז הלכו סיפרו לסעדיה שאני רוצה לברוח. סעדיה שלח אותי לחדר של עופר חתוקה, היה לו חדר בחוץ, וסגרו אותי שם עד למשחק. אבא שלי היה סוגר אותו פה אצלי, אותו אצלי בדירה. תביאו לי אוכל דרך החלון, אתה רואה סורגים כמו שיש פה? שם אותו שם, הולך לעבודה, שלום לא יכול לזוז. השאיר אותי כמעט עד יום שבת שם, עד המשחק. אני אומר לסעדיה, תן לי, אומר לי, לא יהיה בני. אל תעשה לאבא, אמרתי לו סעדיה. אל תדאג, אני לא אעשה לך את זה. תן לי לה. אומר לי, אתה משוגע. מגיעים למשחק, הוא לא משחק, הוא לא פותח. הכל מוכן עם למשחק, הוא מגיע במשחק, ינהל אותו. הוא מהיר. אני והוא יושבים באפסנאות שם, שזה מאחור, חצי משחק. לא יודעים, רק שמענו את הקהל, 1-0. הוא אומר לי, אני לאבא שלך לא אתן לבכות. אמרת לך את המילים האלה או לא? חצי משחק, כל הקהל כבר מחפש. שלום, 1-0, אתה יודע, זה פנים נפולות, לא מאמין שפרסה ביצור לפה חיים. מספר 9 שלום רופן, משחק בהפועל יהוד במקום סוגת במחצית השנייה. להזכירכם, שלום רופן הוא האיש שכבש את שער הניצחון בגמר הגביע מול הפועל תל אביב. אין, זה דבר שזה, אם אתה שואל אותי היום, אני חושב שזה רק דמיון. הוא מגיע אל רופן. חושש מהעבירה של ליינשטיין. עדיין רופן. תודה מרדות פנימה, שם נמצא בלחצן, והזדמנות עכשיו לליברמן, הכדור במסוף, לא רוצה להיכנס פנימה. אבא שלו גמור. יש לך הקלטת, יש לך הקלטת, אתה תראה. עכשיו הוא, עם ההתקפה, או שהוא כבר נכנס לקו, אתה תראה את זה. בתוך הקו. והזדמנות עכשיו לליברמן, הכדור במסוף, לא רוצה להיכנס פנימה. הוא מקסקט לרען, אתה לא מקובץ ככה. איתה לטובת הספר לרופן. וחדור יפה מאוד, זה חייב להיות טוב. ואיפי! בלחצן! 1-1. נציג בלחצן. רופן מל בלחצן. בזכותו. בלחצן היה קר רוח כדי להעביר כסף בוער. הוא בישל לי. איזה בישל. הוא בישל לי, הוא שלום. רופן עם הכדור. שלום לוקח את הכדור, הולך לפינה שם, ישראל חג'אג'בן, נכנס בו, עובדיה בן יצחק, אדום. עדיין רופן, אבל אני רוצה לברוח מהילל. וזהו, בבעיטה שלי בלילל, וחזרו של רופן. הסופר עובדיה בן יצחק רץ לשם, והשאלה מה יסוף מכיסו. את הכרטיס האדום. הוא מבקש קטנה, שלום. אני זוכר את זה כאילו זה עכשיו. הוא בא פה לקו, אתה רואה שם שכתוב בורחים, יגאל הלל בא, חותך אותו, עוד אדום. ועכשיו כרטיס אדום גם לישראל חג'אג'. פה הבנו שאנחנו, זה היום שלנו, שלום בטירוף. שבאס יצא, וגול! או, עכשיו, כן! אחד בלחצן. הפועל יהוד 2, הפועל כפר סבא 1. ליברמן פריצה מהירה מאוד פנימה, הזדמנות, בלחצן! 3-1.